משהו שהוא חסר היגיון לחלוטין. תראה זר, תודה רבה לך. אנחנו רוצים לעבור לישי פרידמן, המדריך לסרבן המתחיל, אתה מביא סיפור. האמת, סיפור שאתה יודע מה? יכול להיות שמראה את גודל הריקבון. את גודל האובדן ההשתונות, מה שקורה פה במדינה. כן, ישי. כן, שלום שמעון. תראה, יש דיון עם החבר'ה האלה שמצהירים על סרבנות, הם לא מתנדבים או לא מתייצבים לאיזה משהו שהוא בעצם לא סירוב לשירות. פה אנחנו בעצם מגלים השבוע שהדיבור הזה על סרבנות הוא דיבור מאוד משמעותי. רופאים צבאיים במילואים נפגשו עם עורכת דין מאוד בכירה, העורכת דין שהייתה פרקליטה צבאית 20 שנה בצבא, הייתה פרקליטה של חיל הים, בפרקליטה של פיקוד צפון, והם שומעים ממנה בעצם עצות, הסברה על איך בעצם הם יכולים לסרב, מה הם צריכים לעשות. שוב. רופאים. רופאים במילואים. במילואים, שומעים עצות מ... שמעו שיחה, נפגשו לשיחה בזום עם עורכת הדין הולי שוורץ, שהיא הייתה 20 שנה בפרקליטות הצבאית, היום היא עורכת דין פרטית, והיא בעצם נותנת להם הסברים על כל הנושא הזה של סרבנות, מה הם צריכים לעשות, איך הם יכולים להתמודד עם הירוזה, ואיך הם יכולים גם להתחמק מעונש מהסיפור הזה. עכשיו, זה משהו מאוד מדהים, כי החבר'ה האלה בעצם מצהירים על נושא של סרבנות. הם מרימים דגל, אנחנו בעצם, קודם כל אמרו, היא התנדבות, אבל אחרי שיצרתם על הנושא הזה של סרבנות, לפחות באו ותתייצבו סביב הסיפור הזה, תעמדו בזה. החבר'ה האלה בשיחה הזאת, היא נתנה להם טיפים בעצם איך לא להודות באשמה, איך להרים קשיים על המערכת, איך לגרום לסחבת. אם יש לכם קטע אחד ששלחתי להם, בואו נשמע איזה קטע אחד. בואו נראה. נניח כבר נכנסתם למשפט, מקריאים לכם את האישום והכל זה, לא חייבים להודות. אתם יכולים במקרים המתאימים לכפור, למשל, להגיד, לא קיבלתי את הצו, לא קיבלתי אותו כדין, לא חייבים להודות, יש כאלה שבאים אומרים, יאללה, לא מעניין אותי, אני מודה. אז לא חייבים להודות. אם אתם כופרים, השופט, קצין השיפוט, הוא זה שצריך להוכיח את האשמה. שמת לב מה שהיא אמרה פה? לא. היא אמרה, לא צריך להודות באשמה. לא צריך להודות באשמה. זאת אומרת, הם שמניפים את הדגל של המרד, של הסרבנות, אתם לא חייבים להודות באשמה מול השופט. למה? למה? כי ברגע שהם לא עומדים באשמה, כל הנושא של ההוכחה שהם סירבו, עובר בעצם לשופט, על השופט הצבאי. הוא זה שצריך להוכיח שהם בעצם סירבו. אתה בדיוק, ואז זה יותר קשה וזה יותר סיפור. וזה הרבה, זה מסובך. בוא נראה עוד קטע. יש קטע שמדברת על הנושא שלא, אל תקבלו צווים במייל או בדרך האתר. בוא נאמר שזה יהיה הקטע. ואם לא, זה יהיה קטע מעניין אחר. בוא נראה. זה. אני ממליצה להודיע כולכם לקצינת הקישור שאתם לא מוכנים לקבל יותר צווים במייל או באתר. תשלחו לכם את הצווים פיזית. זה א' מקשה, ב' צריך להוכיח שקיבלתם, שאתם מודעים לקיומו של הצו. כן, אז בעצם להרים קשיים על המערכת, להרים קשיים על המערכת, שהצו יגיע בדואר. יש לה עוד כל מיני שיטות כאלה, למשל, היא אומרת, אתם יכולים לבקש ייצוג של עורך דין. היא אומרת להם, באופן עקרוני, לפי הדין, אתם לא יכולים לקבל ייצוג של עורך דין, אבל ברגע שאתם מבקשים ייצוג של עורך דין, אתם בעצם יוצרים סחבת ובעיות וכל מיני דברים כאלה. היא אומרת, להציף את מדור... בוא נראה, יש לנו עוד קטע מדהים, ואז נשאל על חוקיות העניין ולמה עוד לא עצרו את האישה הזאת. אבל בוא נראה את הקטע השלישי. מדור דין משמעתי, מה שהם עושים זה הם מקבלים מכם את הטופס ובודקים אם יש פגמים. אני ממליצה, אפשר גם להציף את מדור דין משמעתי בטפסים, זאת גם שיטה. ייצוג בהליכים משמעתיים. בדרך כלל אין ייצוג בדין משמעתי על ידי עורך דין. אבל אתם לא צריכים לדעת את זה. אתם יכולים להגיע לקצין השיפוט, להגיד לו, תקשיב, קראנו בעיתון, והיו כתבות על זה בעיתון, היה בג"ץ על זכות ייצוג, והבנו שבהליכים משמעתיים יש זכות ייצוג. אם אתם רוצים רגע לדחות את הקץ, לבדוק, להרוויח עוד זמן, זו טענה שיכולה להיות יפה. היא הייתה קצינה בפרקליטות הצבאית, היא במיל, אם מצטחת אותם. ואני שואל אותך שאלה שבעיניי היא מאוד חשובה, אולי אני טעיתי בשיפוט מהיר. זה מותר לפי החוק לעודד ולעזור בסרבנות? אני לא יודע אם היא מעודדת סרבנות, אבל היא בהחלט נותנת להם כל מיני תרחישים שהם יכולים לעשות כדי למעשה להתחמק מעונש, למסמס את העונש, לגרום לקשיים על המערכת. עכשיו,
זה ממש, אתה יודע, מצחיק, כי הם מרימים דגל של סרבנות. אז אם אתם מרימים דגל של סרבנות ודגל של מרד, אז תקבלו את העונש. מה אתם מנסים בעצם לקבל טיפים על התחונקות? לכאורה אומרת להם, תשקרו לצהל. לא לכאורה. כן, כן, למשל בקטע האחרון, היא אומרת להם... אז איך העניין הזה לא הופך באמת למשהו פלילי? אני לא יודע את הנושא הפלילי, אני כן יודע שהיא נותנת להם כל מיני עצות כאלה בעצם לתזז את המערכת, לעבוד עליה. זה חלק מהדימוי שאנחנו רואים, הרי זה לא סתם, שהמחאה, היא לא אומרת אנחנו מסרבים, אבל עושים כל מיני קונצים שהם על סף הסירוב, אנחנו נפסיק התנדבות, אנחנו לא נגיע, אנחנו חולים, אנחנו לומדים מה זה דמוקרטיה, והם ככה מפוררים את הצבא מבפנים, אבל לא תפסת אותם, אנחנו סרבנים, מה פתאום? אנחנו לא מסרבים. פה הדיון הוא לחלוטין על נושא של סרבנות. איך אתם מתמודדים עם הנושא, ברגע שאתם בעצם לא באתם, לא קיבלתם צו ואתם לא מגיעים, מה קורה, מה אתם עושים הלאה? זה בעצם מה שהיא נותנת להם בשיחה הזאת. יש לנו תגובות? כן, אני אתן את התגובה שלה. בוא נראה את התגובות של מי ראשון. עורדין רחלי שוורץ, בבקשה, תקרא. מזה 26 שנים אני עוסקת בתחום המשפט הצבאי ומעניקה ייעוץ משפטי באופן שוטף למגוון לקוחות ובמגוון מסגרות. על ייעוץ חי חיסיון וסודיות ולא אוכל להתייחס לתוכו. לאשרנו להכחישן. לאשרנו להכחישן, אבל... מזל שיש לנו הקלטות. עוני, כבר אין חיסיון, יש לנו את ההקלטות ופרסמנו אותן, והאמת שזה נראה לא טוב. יש גם את הפורום עצמו, יש לנו תגובה, כן. בואו נראה. הפורום מאגד מטפלים בכירים בחיל הרפואה שבחרו להעביר לרשויות הצבא את החלטתם שלא להמשיך לשרת משטר שפוגע בעקרונות הדמוקרטיה ובזכויות אדם. חלק מאנשי הפורום אינם מתנדבים וחלק מאנשי הפורום עדיין חייבים בשירות מילואים פעיל, אך מתנדבים כחריגי קריאה. רופאים רבים שחייבים עדיין בשירות פעיל כתבו במכתבם האישי שבמידה ויקבלו צו יפעלו בכל דרך חוקית כדי לבטלם. ככל הידוע לנו, יועץ משפטי ובירור זכויותינו מותר וחוקי במדינת ישראל לעת עתה. בשורה התחתונה... מותחים את החוק יפה מאוד. בשורה התחתונה הם קיבלו טיפים איך בעצם להתחמק מעונש אחרי שהם בעצם עברו עבירה. אתם יודעים, שהייתי היום בהבימה, תכף אנחנו נראה עוד קטע מהתפילה שם, של יום התפילה, תפילה מרגשת. יש שם מדבקות על הרצפות, וכתוב במדבקה בין השאר, תכבדו את המקום שלנו וכל זה, אנחנו משרתים בצהל ומשלמים מיסים. זה כבר לא כל כך נכון, חברים. לפחות אל תשקרו, אתם משחקים משחקים. שי פרידמן, תודה רבה לך על המידע המעניין הזה. מעניין אם זה יעניין מישהו ברשויות החוק. הימור שלי, לא ולא, זה לא ימין. יערה זרד, תודה רבה גם לך.